役なさい。יש אדומים לבנים ביציע מן הסתם, ויש אדומים לבנים שכבר עולים על הפרקט החמישיות. מתחילים עם הצעד הירושלמי קרינגטון, יחד עם דוברת, בעמדות 1 ו-2, לא תמיד רגילים לראות את שני אלה פותחים, יחד עם נמרוד לויץ', יחד עם וויליאמס ואור קורנליוס. אז כאמור, נועם דוברת מקבל את המושכות בפתיחה בהדרו של ספידי סמית. גם אור קורנליוס מאוד מאוד חשוב לירושלים, הראה יכולת הגנתית מצוינת בגמר הגביע, צריך לחזור גם לקלוע בצד השני. אפרופו הצד השני, זה של תל אביב, של סטפנוס דדס, יראה לנו בפתיחה את טיילר אניס יחד עם קייל אלכסנדר, דסטי הנס, שגם הוא לא זוכר מתי הוא פתח בחמישייה של הפועל דייבים בכלל, בריין אנגולה ואייזיה מיילס. אז בואו נשים באמת הדגש על דסטי הנס שפתח, יוצא מהכלל את הקדנציה שלו בהפועל תל אביב, ודאח במשחקים האחרונים. ובואו נסתכל על המצ'אפ הישראלי, הכל ישראלי שלנו. יובל זוסמן בתקופה מצוינת לאחרונה, כולל הצטיינות בגמר הגביע, וגם תורם הרבה יותר בצד ההתקפי. גם תומר גינה צריך להגיד, הגעתו של דדס בינתיים לא עשתה לו טוב, אני לא יודע אם הדברים קשורים אחד לשני, או איזושהי בטן קטנה בעונה. אם תומר חוזר לנתונים האלה, הנתונים הממוצעים של העונה, זה חשוב מאוד להפועל תל אביב להמשך הדרך. בהחלט, שניים מהפורוורדים עמודי התווך של נבחרת ישראל בעמדות שלהם. הבת על השלישייה בשחור, עמודי התווך במשחק הזה. עופר מנהיים הוא השופט המרכזי ולא עומר אסתרון, הייתה כאן איזושהי טעות וחילוף של הרגע האחרון, אלעד לייבוביץ' יחד איתו, כך גם אור זרור. זו השלישייה שאמונה על השריקות במשחק שמיד מיד יצא לדרכו. ירושלים סגרה את המקום הרביעי עוד לפני המחזור האחרון עם ניצחון 94-76 כאן על הפועל חולון, במשחק שקבע מי תארח את הסדרה ביניהן, את סדרת רבע הגמר שתצא לדרך ביום שלישי. רנדולף הצטיין עם 20 נקודות, 8 ריבאונדים. לוי, סיונה של 14 נקודות. גם אולי לנמרוד לוי, גם גמר הגביע מציין איזשהו שינוי בעונה שלו, עונה בסך הכל קצת מאכזבת לנמרוד לוי בחזרה שלו לישראל, אבל בגמר הגביע יוצא מהכלל, כולל כמה סלים חשובים, הגנה נהדרת. אם הוא ויובל זוסמן יהיו ברמה הזאת בפלייאוף, הפועל ירושלים תעשה דברים טובים. הפועל תל אביב, היא הפסידה לראשונה בעידן דדס אחרי 5 ניצחונות רצופים, כמו שכבר אמרנו, 82-88, באחד מנור המפתחים למכבי תל אביב, למרות שהובילו במשך דקות ארוכות, אפילו הגיעו להפרש דו ספרתי בתחילת הרבע השלישי, ואז חטפו 57 נקודות אחרי ההפסקה, זה הכי הרבה שלהם במחצית כלשהי, העונה, שפל באסיסטים, רק 15, רק 28% ל3, לא עזרו ג'יילן הורד שהצטיין עם 22 נקודות ו4 דנקים ב25 דקות. טיילר אניס הוסיף 17 ובריין אנגולה 16, זה כאמור לא הספיק. עכשיו, בפועל תל אביב, ושמענו את הדיווח של נועה לפני המשחק, יש נקודה מאוד מעניינת. אם אכן טיילר אניס, דדס התכוון למה שהוא אמר לנועה והוא בנקר שלו לכל הפלייאוף, ובהנחה שהוא אוהב מאוד את ג'ון הולנד, יש פה שאלות מאוד משמעותיות, קודם כל לגבי מעמדו של אקסייבר מנפורד, שאתה מתקשה לחשוב שהפועל תל אביב תגיע למשחקים גדולים בלעדיו. ולכן יש פה בסוף 6 שחקנים על 5 מקומות, אז דדס יכול להגיד שזה ישתנה ממשחק למשחק, נראה איך השחקנים האלה מסתדרים עם זה. לא תמיד צרות של השירים הן צרות טובות, כך גם בכדורסל, אבל עכשיו יש משחק אדיר על הפרק, עם קהלים נהדרים ביציעים, עם שחקנים מוכשרים על הפרקט. קוראים להן הפועל ירושלים והפועל תל אביב, זו מארחת את השנייה, זו באדום היא המקומית, זו בלבן מגיעה מתל אביב. יצאנו לדרך עם כדור ראשון, קורנליוס והוא קרינגטון. כבר מרים זריקה, לוי כבר סוחט עבירה. מבט על הנתונים הסטטיסטיים ערב המשחק הזה של שתי הקבוצות בכל הפרמטרים, הפועל
רוב רובם של הפרמטרים הפועל תל אביב מובילה. הפרמטרים ההתקפים. כן, מן הסתם, מטעמי, וגם זה בא לידי ביטוי בטבלה, אבל היא סופגת נקודה יותר ממה שסופגת הפועל ירושלים, ולוקחת כדור חוזר אחד פחות הירושלמים בקיצור סופגים נקודה פחות ולוקחת ריבאונד אחד יותר. כל השאר, אחוזים מכל הטווחים, אסיסטים, חסימות, מדד, נקודות פר משחק, כל זה הולך לצד תל אביבי. ועדיין יש תחושה שהפועל ירושלים מגיע לפלייאוף הזה כשהחץ שלה פונה למעלה יותר מאשר הפועל תל אביב. 1-0 קטן, ירושלים, הפועל תל אביב. יש 1-0 גדול לדעתך? בכדורגל יש. עושה כבר פחות. גולה, חלקה מהירה מדי, קצרה מדי. קריקטון ממהר, יש לו את ג'קובי ווידיאס בצד ימין, מקבל את הכדור. לא יכול להיכנס לסל, כן יכול למסור, למי? לבעלים. כדור שלו, לא? הוא הילד עם הכדור. אם כבר למסור למישהו ביציע, זה לאיש הזה. אבל זה גם מסירה לא טובה במעבר, ג'קובי ווידיאס. קשה לו מאוד לקחת את הכדור, בעיקר ביד ימין, שהוא בצד ימין, ולעשות עם זה משהו פרודוקטיבי. מיילס, היה שחקן יותר בולט, יותר מרשים, יותר דקות, ששיחק במדים של רמת גן. אז שהוא... אני אגיד יותר מזה, המעבר שלו להפועל תל אביב לא עשה טוב לרמת גן, אני לא בטוח כמה טוב הוא עשה להפועל תל אביב. לא בגלל שהוא לא שחקן טוב, אלא מפני שכמו שאמרת, צרות של השירים הן לא תמיד צרות טובות. הנה אליופ ראשון שלא צולח, כי יש כאן הגנה טובה של אלכסנדר, ועכשיו זה אחד מול שלושה, והאחד הזה מאבד. לא טיילר אניס רצה קצת יותר מדי, מהר מדי, ביער צפוך מדי. מסתבר שה-1-0 הזה יודע גדול, הוא מחזיק מעמד כבר איזה דקה בדיוק. מאוד מעניין אותי לראות את נועם דוברת מנהל את המשחק של הפועל ירושלים. לאורך כל העונה אנחנו מדברים על הצרות של ירושלים, על הקושי שלה, כשספידי סמית או לא משחק כמו היום או לא טוב, נועם דוברת צריך להיות האיש שנותן לו את דקות המנוחה הטובות. לוי, קרוב לטבעת, מעדיף שחקן יותר קרוב לטבעת, ובצדק. זאת ראשונות של וויליאם תחת הסל, על הדיש, אחראי לוי, עניין גולה. מאבד? לא מאבד, אבל שם 24, מראה 7. עכשיו הוא מראה 5 וצריך להלטר. זה טור לא רע, לשחרר את האיש הזה לשלשה. עמד על יותר מ-45% לאורך רוב העונה, איזיה מיילס. לפעמים רצית שהוא יעשה יותר מזה, אבל קלוע משלוש הוא יודע. זהו אניס. משחקו השלישי במדי פועל תל אביב. הנה הנס, נא לא להתבלבל. יודעים לזרוק מברחק ולסחות עבירות. סטפן אוזרס מסמן תרגיל שאמור להסתיים בתום 14 שניות. יותר טוב שיסתיים בתום 3 שניות. יופי של תרגיל, הוצאת כדור, תנועה של אנס שמקבל כדור מצוין מאליס, יפה. 3 תל אביב. קריקטון. יש לה דחיפה קטנה עם הכתף, ואז עושים עליו את העבירה, אבל יודע, הוא צריך להוציא לפועל, כי זה בעצם הסקורר היחידי כרגע המוכח שיש על הפרקט. בהיעדר סמית ורנדולף, שהם יודעים לייצר נקודות והרבה, העומס עליו קצת יותר גדול בדרך כלל, הנה השניים הללו על אזרחים. וההתקפה של ירושלים ממילא מיועדת לזה שבשניות מסוימות, בעיקר ככל שאנחנו מתקרבים ל-24, יש בידוד של שחקן שיודע לעשות משהו באחד על אחד, זה האיש כמו שאתה אומר. לקחת משתיים מקו העונשין. 5-4 אחרי 3 דקות בצד של בסקטבול בירושלים. גולה, סנדר חותך לסל, אבל זה הולך דווקא למיילס שמעדיף את החדירה, ובורח לו.
כמה אקטיבי ג'קובי וויליאמס. גם הפעם הוא ראה את אדלסון פנוי, אבל הייתי פסור למישהו יותר קרוב. עכשיו הוא פשוט מאבד, ובצד השני אין לי. יכול להיות היה מוסר לאדלסון, היה יוצא יותר טוב. טיילר אניס כדור לאלכסנדר, כדור מצוין, ואלכסנדר עם פינגרול אפל אנטרי שכזה. מאוד אקטיבי, אניס כל הזמן בתנועה, ומצליח להשתחרר למסירות טובות. קורנליוס. קרינגטון עם הפיק אנד רול שמעורב פה וויליאמס, ונחסם על ידי אלכסנדר. תל אביב יוצאים קדימה עכשיו. דוברת עוצרת העסק ומתפרצת. ארוך, אטלט. כן, גם קרינגטון הלך יותר בשביל להוציא פאול מאשר בשביל לעשות צעד. תראה את האפ אנד אנדר הזה, מין כזה למעלה, למטה, עם הלוח. פרס חילוף כפול אצל יונתן אלון. שאניס מקבל ומוסר גמור למישהו ביציע. התקנו החבר'ה. לייסי וג'ונסון. את ג'ונסון אנחנו מכירים, יודעים מה הוא מביא לשולחן. אנחנו עוד לא יודעים מה מביא לשולחן הירושלמי כל כך טרבור לייסי. שמעת את הדיבור של נועה. על פניו מה שהוא מביא לשולחן לא יהיה על השולחן בעוד 40 דקות של כדורסל. אבל יונתן אלון רוצה להשאיר את העסק פתוח. משחק אחד בסך הכל AC, 22 דקות. קרב 5 נקודות. וויליאמס רוצה לתרום 2 עכשיו, מעדיף את קרינגטון, שמגיע לסוויט ספוט בחוץ. כבר נגיעה אחרונה לבנה ולמה. קריס ג'ונסון החליט. אז הוא מפריע ומרביץ, ומישהו אחר מתבלבל ומוציא. סקור נמוך, בטח מבחינת ירושלים, בצו הבית, 4 נקודות ב-5 דקות כמעט. אפשר לשנות את העניין הזה. וויליאמס, שיר את זה ללייסי. חצי מרחק, אופה, אנגולה נפגע, אנגולה כואב לו, הוא מקופל פה באזור קו החצי. זיקת את שריר התאומים. וואו, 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 אני לא ראיתי אותו נהנה ככה, לא ראיתי שחקן נהנה ככה כבר הרבה זמן. תשמע, הברך שלו כאילו לא זזה. או הרגל לא זזה, או השריר תפוס שם, או... בוא נראה מה קרה בדיוק ללא מגע. ללא מגע. ללא מגע. ללא מגע זה בדרך כלל חדשות רעות. נכון, הנה פה פתאום. עכשיו, זו תופעה שאנחנו מכירים מענפי ספורט אחרים לפעמים, שפתאום השריר ננעל. זה לא בהכרח משהו שמשבית אותך להרבה זמן, אבל... בוא לא נעשה ספקולציות, אבל 5 דקות בתוך המשחק, זה לא עייפות או איזה... וגם לא ראינו פה איזשהו תנועה יוצא דופן או איזשהו... טוב, לא יודע. אנשי ה... אני חושב שזה יותר שריר מברך. אבל בוא נראה קודם את בריין אנגולה עומד על הרגליים. אתה יודע מה? אני לא מבין בזה כלום. תכף נקבל את כל העדכונים דרך נועה, אבל זה שצריכים לסחוב את אנגולה לכיוון הספסל וחדרי ההלבשה, זה הפנים שלו שאומרות הכל, זה לא מבשר טובות, בטח לא בטווח הקרוב. מהו הטווח הקרוב? זאת נדע, אני מקווה, בדקות הקרובות. שימו לב, אין פה איזה מגע, אין פה איזה תנועה, בעיניי זה מין קראפ כזה. אני רחוק מלהבין באנטומיה ברמות האלה. כאמור, תכף הפרטים. 7-6 הפועל תל אביב, אחרי השתיים של ג'קורי וויליאמס. גולה יורד עד לחדר ההלבשה, כי זה דורש יותר מסתם טיפול. לפנוס דדס לא ראה את זה מגיע. אני בטוח שלמאמן עוברים 1,000 תרחישים עכשיו לגבי פציעה שכזו, לשחקן מפתח שכזה, לגבי לא רק המשחק הזה, אלא גם הלאה. אנחנו מקווים שכל ספורטאי ישוב לשחק. דיברנו קודם על בעיות בצורות של השירים. אתה יודע, מחליף יהיה לו בשביל לשחק, אבל קודם כל הוא רוצה ואנחנו רוצים שהגולה יהיה ברכה. אקסייביר מנפורד על הפרקט, במקומו. סוף שעון, לא בטוח שאניס מעודכן, סוחט עבירה למזלו.
הראשון ה-24 כמעט עזל לחלוטין. יש פה, אני מניח, כ-300, 400 אוהדים שבאו מתל אביב. משקיפים על המגרש בערך מזווית הצילום הזו שראיתם עכשיו. אניס מוצא יופי את מיילס, שמוצא יופי את מנפורד, שתולש יופי ולא מוצא את אלכסנדר, אבל זה חוזר למיילס, החוץ, ריבאונד אניס. הנה הנס. מנפורד, מרים על הפרצוף של זוסמן, לא טוב. ריבאונד לבן, אלכסנדר, בתוך יער של שלושה שחקנים אדומים. לא קיבל כדור לדעתי מפתיחת המשחק אלכסנדר, אז הוא הולך ולוקח לעצמו. אלכס טיוס ייכנס, גם בריטון למער, זה אצל יונתן אלון, לא מצליח למצוא חמישייה יעילה בשני צידי המגרש, אבל יש לו את זה! יש לו את האיש הזה על הפרקט שאומר, אני לא מתקרקש עכשיו עם ג'אמפים ולאפים וקרסלים. אני מנועץ. תנו לי לסובב שמאלה, לעבור את הפינה וללכת לסל ונראה אותך מוצרים אותי. אלכסנדר. לא המיליה שלו להעיף אותות ממרחק, והנה הפועל ירושלים יכולה להוביל בסוף ההתקפה הזאת. עם קרינגטון, וויליאמס חוסה, מתגלגל, כדרור אחד, מחתיק, קריס ג'ונסון. מעביר את היתרון לאדומים ירושלים. סיפור אחר לגמרי, כשג'ונסון באזור מורה, ומכיוון שוויליאמס מושך הרבה מאוד תשומת לב, יש לו ריבאונד התקפה. אמרנו חילוף כפול בירושלים, תכף יהיה כזה גם בתל אביב. גיל בני ותומר גינטי כנסו, בינתיים הלך הכדור מהידיים של אלכסנדר. ומהרגע שאנגולה יצא, או נפצע בעצם, המומנטום עובר להיות מקומי, וזה קרינגטון. אומר מקודם, נתפתי דנק מאלכסנדר, אני צריך לוודא שזה במינימום פאול, במקסימום היילייט. תסתכל על אלכסנדר. אלכסנדר במקום לצאת אליו, לסגור לו את הנתיב לסל, מנסה אחד גם להיות בקו המסירה לוויליאמס, ואחר כך לחסום, בעצם משאיר אותו חופשי לגמרי. ירושלים מניע כדור עכשיו עם לייסי. אלכס טיוס, מביש בנוח מתומר גינת, לא סוחט ממנו את הפאול. כן, קיבל שם פאול, אבל אתה יודע, אלכס טיוס הוא לא מהשחקנים שכשמקבלים כדור באלבו כמו שהוא קיבל עכשיו, יודע מה לעשות איתו. אלכס טיוס, אתה מנסה להרים באזור של הטבעה. פרינטון למה? מול גיל בני? לייסי. נער מעליו את השומר, אבל הג'אפ שלו לא מדויק. זלמן סונדר ויכנס אצל דדס בטיים, גיל בני מנסה לעבור את למער ללא הצלחה. עכשיו מצליח להתנער ממנו ולהגיע לג'אמפ שוט, אבל הוא מעדיף את גינת לשלוש. בחוץ. לא זוכר, ואני לא בטוח שגם תומר גינת זוכר, מתי הוא לא פתח בחמישייה של הפועל תל אביב. יכול להיות שזה משפיע עליו, אנחנו יודעים שזה מקצוע לעלות מהספסל. לא לכולם זה מתאים. זוסמן, מתאים לו לחדור. זה זוסמן החדש, מאוד אסרטיבי, מאוד אגרסיבי, הולך לטבעת, מאמין שהוא יכול לגבור על כל שחקן בכדרור. נראה טוב. בני. כל הדרך גיל בני, מה זה? כן, מה הוא חשב? לא, עבר יפה, אבל מפה עד לדרך ללאפי ארוכה. קריס ג'ונסון, מעדיף בפינה את סוס. בחוץ, ריבאונד, מיילס. דרך אגב, הדברים שאמרתי לגבי לעלות מהחמישייה מבחינת תומר גינת, יש לי תחושה שהדבר הזה תקף גם לגבי אקזייביר מנפורד, בטח לגבי המאמן שלו עד אמצע העונה הזאת, עד אותה פרשה. היה בנקר בחמישייה, היה משחקנים הטובים בליגה שלנו, והכל אצלו מרגיש שייקי. כן, אתה יודע, הוא לא שיחק בדרבי. שחקן שמגיע לדרבי, שהוא גם מצטיין בו בשנים האחרונות, פתאום המאמן שלו אומר לו, נכון שזה לא חשוב בטבלה, אבל אני לא צריך אותך, גם זה לא טוב. עכשיו הוא נותן מסירה נהדרת למיילס, אבל מיילס אחת משלוש מחוץ לקשת. הנה זוסמן. שוב חודר כל הדרך, יובל זוסמן. כאילו מישהו סיפר לו בגיל 23-4 שהוא מאוד ארוך והוא יודע לשים את הכדור על הרצפה והוא יכול בקלות להגיע לסל ושהוא שחקן כדורסל מצוין שיודע לעשות הרבה דברים.
לא נחזור על הסאגה של זוסמן לאורך כל העונה הזאת והציפיות שהיו ממנו ואיך זה לא כך עבד, נגיד שבמשחקים האחרונים זה נראה הרבה הרבה יותר טוב. כן, הקבוצה שלו מייצרת פה כבר איזושהי ריצה לא רעה שהיא תיעצר אולי דרך זריקות עונשין של איזיה מיילס. מי השחקן המצטיין של המשחק? היכנסו לאתר ערוץ הספורט ותוכלו לזכות בפרס. שנה אחרי שנה אחרי שנה. סמסונג, מותג הטלוויזיות הנמכר ביותר. מסעדת האצון, סטייק אמיתי אוכלים רק באצון. האצון, הבית של הבשרים. Luxury is in the details. Welcome to the world of Genesis. Columbia, OmniMax Fusion Performance. Maximum energy, maximum comfort. Columbia. דיברנו על כמה מאות שהגיעו מתל אביב, אז הנה חלקם. אתה חושש לפתיחותו של הבחור הזה שעמד, לומד שם על ה... אני לדעתי, אם הוא מסתובב פעם למגרש שהוא ייפול, הוא לא ראה כדורסל בחיים שלו. הוא לא יודע כמה, אתה אומר. או מי נגד מי. אחת הקבוצות הוא יודע מי, והיא בסיכום של שלוש. זוסמן. מול מנפורד. האמת שם שהוא יכול היה לקצת ממנו יותר. לייסי! הוא מכפיל את היתרון. שלושה, סייד, פלוס... שתיים, סמרים משהו. שתיים. סייד פלוס סטפ בק, הכל היה פה. אבל רק שתיים, הלך על הקו. גינת, סלמנסון. בני חותך, עכשיו הוא מקבל כדור, מעדיף את מנפורד מהפינה. הרוויח שלוש זריקות. יש לנו חדשות לגבי מצבו של בריין אנגולה. נועה, מה את שומעת? אז הפועל תל אביב מודיעים לנו עכשיו פציעה ככל הנראה בשריר התאומים, מקווים שלא מדובר בקרע. נקבע לבריין אנגולה MRI הלילה, לא יחזור לשחק כמובן היום. כרגע נמצא בדרכו לאיכילוב, אז החלמה מהירה גם איתנו. וואו, הדיווח התחיל אופטימי ונעים ומסתיים באיכילוב. זה אף פעם לא נעים. לא, צריך לראות זה, אבל אמרנו ישר שעצם העובדה שזה לא נפע ממגע, היא הרבה פעמים הרבה יותר גרוע, כי זה אומר שזה משהו פנימי בשריר. באמת, המחליף שלו מאז שנפצע זה מנפורד, והוא מייצר כבר נקודה מקו העונשין. ועוד אחת ועוד אחת, שלוש כאלה, שחקן של 84% מקו העונשין בעונה הזאת. אנחנו עם 7.5 שניות, הבדל בין השעונים. עוד פוזיישן אחד לכל קבוצה עד שהרבע הזה יסתיים עם סקור מוך של 30 נקודות משותפות בינתיים. לייסי. סוסמן בפינה, מול מנפורד. מסתובב, זורק, קצר. זלמנסון אבל עודף את זה. לייסי, אתה יודע. נשאיר 6 עשיריות רק לפוזיישן הזה. לייסי לא ממש מסוגל להתגבר על השומר שלו, גם לא דסטי אנס בכדרור, ולייצר איזשהו שבר בהגנה. אז הוא מנסה לפסור מעליה, וזה נגמר ככה. בני צריך למהר, כי יש לו עוד 3 שניות, 2 שניות, שנייה אחרונה, דסטי אנס מרים את הזריקה בזמן, ושם את הפועל תל אביב ביתרון, בסיום רבע, אני אומר, מוזר קצת. מוזר. ועל זה נאמר, ימים יגידו. 5 שנים יגידו. שנים יגידו. או משהו כזה. רבע שני יוצא לדרך בפייס ארנה. אנחנו ניצחנו על עדכון. והפועל ירושלים מבקש יונתן אלון לחץ על הגארדים של הפועל תל אביב, ריבאונד הגנה. אוהד ירושלמי רב עם ספידי סמית בהפסקה בין 40 מאחורי הספסל, ביקש ספידי מההבטחה להרחיק אותו, וכך קרה. אוקיי. מה יש לאוהד ירושלמי לריב עם ספידי סמית? לא ברור. אלכס טיוס, מגיע לו את השתיים הללו על החטיפה, על המסירה, על הקבלה חזרה ועל הטאץ'. מדי פעם הוא מזכיר לנו את אלכס טיוס ההוא. זה היה אחד משחקני המפתח באירופה. לא פחות ולא יותר. שותף לזכייה האחרונה של מכבי תל אביב. מה זה שותף? מניות בערימות. כן. לזכייה ההיא. ואיזה יופי, ב-2014, כן? ואיזה יופי
קרס על הזה של קורנליוס. 3 הפרש ירושלים. בני מנפורד זלמנסון, אנס וגינת. זו חמישייה של דדאס, וזה האלבו הקצר של זלמנסון. מכיר פה את המגרש הזה, שיחק פה בחלק בלתי נפרד מהצלחות של הפועל ירושלים. בעבר הלא כל כך רחוק, אם יהיו פה נקודות עכשיו באדום, יהיה פה גם טיים אאוט. בלייזר, ראש בקיר. מוזר, כן, נכנס... לא, אז בלייזר, אתה יודע, עם ה... דסטי אנס, זה כבר קצר, והנה ציפור, קוראים לו זוסמן, פה אין לנו דק. לא. זוסמן לא מאמין בהיילייטס. וכן מעלים, מאמין בלייאפ ביד שמאל, ומי שמאמין בזה שהקבוצה שלו לא מתפקדת מתחילת הרבע, זה סטפנוס דדאס, שאחרי 79 שניות של רבע, כבר רוצה לדבר על זה עם החבר שלו. ולזכות בחופשה זוגית בארץ, מתנת וואלטוס, הראשון שינסה הוא גבי, מאיחוד הצלה, אז גבי בשמנו, תודה רבה לך על כל מה שאתה עושה עבורנו. ראשון, זה לדרך. גבי מחמם, שורד, אין את הבפנים, לי, קצר מדי, שני, קדימה. האם אתה זוכר שלנו חופשה זוגית? חזק מדי, שלישי, שוט. היום פרס שלך, לא, לא, לא. רבי, התאמנת הרבה? בוא נראה אם זה השווה. קדימה, צא לדרך. הוא מכוון, שורק בזה הקצר. האחרון חביב לפני אריה. האם החופשה שלך? וזה לא. אריה, אני ואתה חופשה, מגיע לנו. קדימה. יש לנו את זה? חזק. היכנסו למתחם ישראל חזקה, גאווה ישראלית, באתר ערוץ הספורט, ענו על החידה ותוכלו לזכות בפרס. יום פתוח ללימודי הנדסאים בשישה ביוני, ברשת מכללות אורט, ההייטק של ההנדסאים. מניו יורק לישראל, הקולקציה החדשה של קנט קול נחתה בישראל, בלעדי במשביר. קמבו, הצבע של ישראל. ממשיכים בתנופת הבנייה, בונים מהדרום ועד הצפון, קבוצת אבני דרך. רואים את המשחק, מזמינים וולט. יין ואלכוהול בקליק, קליק, קליק, טוק, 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 המשלוח של פנקו אצלכם בבית. סקודה קמיק החדשה, SUV קומפקטי, מ-133,990 שקלים. סקודה. מלא דיווחים יש לנו נועה פופלינגר, אנחנו עם עוד אחד כזה, נועה. אז קודם כל דדאס בועט בדברים בירידה לפסק הזמן, נועדי ירושלים הקרובים לספסל, לוקחים את זה ממש ברע, ומתפתח ריב בין הצדדים, ברטימור בתפקיד המרגיע. אומר דדאס, השחקנים שלו, אנחנו לא יודעים להתמודד עם לחץ, אנחנו ממש מתנהגים מו צ'יקנס, בוא נירגע, בוא נסרק בצורה חיובית, ובוא נזהה את המסמצ'ים גם בהתקפה. תודה, נועה. הייתה חטיפה של אוס בלייזר כבר שנייה, ובין לבין הכניסה של אוס עם קצת ראש בקיר לכיוון הסל של הפועל תל אביב. אוס בלייזר, עם העלייה, ההשתפרות אצל נמרוד לוי, אין וקום בעולם, אז זה מוריד ממנו דקות והוא מתקשה. ואנחנו יודעים, אוס, המשחק שלו זה הגנה והמשחק שלו זה שלשות. הדרך שלו לחזור היא הגנה כמו שהוא נתן בפוזיישנים האחרונים. אני נעצרתי מבחינת הדיווח של נועה בבועט בדברים. ראיתי מה הם דברים, ומה זה אומר, ולאן הגיע... לא, דברים זה לדעתי שם של בן אדם, שחטף פעיתה מדדס. הדברים הזה הצבן אותו. 5 הפרש לחובת הקבוצה שלו, אבל גם ירושלים לא מצליחה לברוח, דסטי אנס מצליח להגיע לקרסל, גם לספוג את המגע על הדרך. החטא ועונשו של קורנליוס, הוא מגיע לדסטי אנס בזווית נוראית, תראה כשהוא יקבל את הכדור, כל הבייסליין פתוח לאנס, ואז החטא על פשע זה לשלוח אותו גם לקו. החטא בעונשו של קורנליוס, זה נשמע כמו משהו מהמיתולוגיה היוונית. זה למדנו לבגרות. הבן של אדיפוס ואודיסאוס. כן, גדול. דסטי אנס, זה קלה נהדר. בטח שהוא חופשי, וכשאתה על קו העונשין, אז אתה חופשי. חופשי, בדרך כלל. בדרך כלל קולע. אז פעולה יפה. ומהלך שמוריד את ההפרש לשתיים בלבד, שרשרת החילופים בשני הספסלים. ממשיכה, נציין רק מי שמצטרף אלינו עכשיו, בריין אנגולה, עם איזשהו כאב עז בשריר התאומים, לא יכול להמשיך. הנה עוד פעם מסירה למישהו בשורה הראשונה, מובהל לבית החולים, עוד אומרים את זה? בדרכו לאיכילוב. כן, כן.
שתיים הפרש שיכול להימחק אחרי הפוזיישן הזה מבחינת הפועל תל אביב. תכף קרינגטון ישוף אצל יונתן אלון. דדס מסמן תרגיל, מנפורד צריך להיות מעורב פה, הנה הכדור אצלו. זייביר. יופי של כדור, ויופי של התקפה, ויופי של סל. שוויון? 2-2? 2-2? זה ניצול בהתקפה האחרונה, ניצול של הלחץ שירושלים מנסה להפיל על הגרדים. ההגנה של ירושלים גבוהה במהלך הזה, ואז כשדומר גינת חותך דרכה, במסירת הולכה טובה, שמים אותו בסל. קורנליוס, יחד עם דוברת שנכנס לפני דקה שוב. וויליאמס, קרינגטון, בלייזר, כדור אצל עוז, עם הסיבוב, עם המסירה, פנוי, זה דוברת, נקי. ואנחנו מכירים את היד הטובה של דוברת, עוד מהנבחרות הצעירות, עוד מהימים שלו בראשון לציון. זה יש לו בארסנל. דלמנסון. אניס, איזה יופי. ואתה יודע מה, דלמנסון, המסירות שלו לפעמים, זה פשוט טענו. קבל את הכדור, הופ, על התפר. אז זה גם חוסר תקשורת בהגנה. אני סבר להשתמש בבול סקרין של זלמנסון כדי להשתחרר. ההגנה הייתה צריכה להגיב בהתאם. מה לא נאמר על המלכה? סיינית הזכיות, הווינרית הגדולה של היבשת. זו שהזמן לא נוגע או פוגע בה, שנותרת בלי קמת. שגם אם נשארה רק דקה אחת או שנייה אחת על השעון, היא תדע בדיוק איך להשאיר את הטוב לסוף. היא תדע מתי ואיך להביא את המחץ. המלכה של אירופה מגיעה לוומבלי כדי להניף את הגביע בפעם ה-15. שמי שהיא תנסה לקחת לה את הכתר. ריאל מדריד מול בורוסיה דורטמונד בגמר ליגת האלופות. שבת הבאה, שידור ישיר. ערוץ הספורט של ישראל, משדרים דרמה. איך טיילר אניס השתלב? מדהים, באמת שחקן ברמה גבוהה, גם באישיות, גם במקצועיות שלו וגם בשקט שהוא הביא לקבוצה. אני חושב שהוא עושה עבודה מדהימה והוא אחלה גבר שבעולם וכיף שהוא איתנו. אחלה גבר שבעולם, זה תמיד חשוב. גם האינפורמציה שנועה פופינגר מספקת לנו היא תמיד חשובה, נועה. אני לא רוצה לקבל עוד לאפ, צורח יונתן אלון על השחקנים שלו, מי שלא ייתן את הגוף בהגנה, מי שלא ייתן את הכל, ימצא את עצמו בחוץ. צורח או לא, אז בלייזר, אתה בחוץ, זה המסר, תיתנו את הכל, לא לחפף, זה פסק הזמן. כן, לא לחפף זה חשוב. טיים, ג'קורי וויליאמס עושה נקודות. זלמנסון, גם זה חלק בארסנל שלו, הפייק הנדוף הזה. כן. צמוד, בירושלים, באולם הטייס ארנה. לא עבירה של זלמנסון, דדס לידינו אומר, קודם צעדים. הפועל צריכה לנסות לתפוס את וויליאמס, כשאנחנו רואים את זלמנסון עם ההטייה הזאת. הולך לסל, קרינגטון חשב לעמוד שם לתוקף, ואז חשב שנית. כן, אמר מה? כן. עכשיו זה עזועים וכאלה. קרינגטון, מריב, קרינגטון. סקורר, סקורר, סך הכל שלשה שנייה של הפועל ירושלים, ראינו אחת מקודם של דוברת. 2-4 לאדומים. צד השני גם שתי שלשות, אבל מעשרה ניסיונות. תראה, הבדל באחוזים. זלמנסון מעדיף את החפירה פנימה בצדק, נדחף קצת. אבל עדיין מצליח לייצר שתיים דקות טובות לזלמנסון. טוב שיונתן אלון עשה מבלייזר דוגמה, כי מיד כל השחקנים האחרים מחפפים בדיוק כמו. זלמנסון עושה דברים יפים. נועם דוברת. איזה שחרור. לא אמור להגיע לסל בכזאת קלות. איזה ביטחון בשחרור של הזריקה, נועם דוברת. פשוט יש לו את זה. קורנליוס עכשיו ידיים טובות, אבל הוא עודף את הכדור דווקא למנפורד. לא ראינו מגזדיר יותר מדי. כך זריקות מכמה עונשים. אבל עכשיו הוא נותן מסירה נהדרת לגינת, שקצת תקוע. בני חופשי מהפינה לשלוש. בני. מדויק. שתיים מפרש.
ירושלים. פתרון שינה בין 2-5 לאורך כל הרבע הזה. קרינגטון מוציא ללוי, יש לו את המבט. ודוברת יש את הריבאונד. נועם דוברת כבר 8 נקודות, מי שנרגיש. הכל בשתי דקות, 2.5 דקות אחרונה. בהתקפות האחרונות הוא מוצא את עצמו בפינה, הוא לא מוביל את הכדור, אלא בפינה, אבל הוא קולע משם, וגם עושה מה ששחקן פינה צריך לעשות, וזה לחתוך לכל ריבאונד התקפה. סלמנסון מבטר על שלשה בשביל אקזייביר מנפורד. קצר. וויליאמס. מה אני צריך זעזועים עכשיו? בגלל מסור. מוציא חוצה לקורנליוס לשלשה. וואו. אתה יודע, בתיאוריית סלש אבולוציית האיירבול, איירבולים שהם עוברים את הסל או את הטבעת, איירבולים יותר מוזרים, כאילו עם פחות רגש. לא, זה גם, הוא לא רק זה, הוא גם במישור ההוריזונטלי, גם לא היה בכיוון הטבעת. כן, לגמרי, אבל זה לא, לא הדברים הקוראים לגבי נועם דוברת, שמראה לנו פה שתי הצלפות, תראה את זה, צלק. אין דבר יותר יפה מפול אפ, אתה יודע, לא קצ'ן שוט, זאת אמנות, אבל לעלות מהמקום, כמו שנועם דוברת עושה, יופי. דסטיאנס עם 8 בצד אחד, דוברת 8 בצד השני, צ'קורי וויליאמס עם כמה? עם השש שלו, יורד לנו. 4 דקות וקצת לסיום, הרבע הזה, הכדור פרח לו בידיים של דוברת. שגם הוא, אתה יודע, כל משחק נכנס עוד יותר לעניינים, עוד טיפה לכושר, התנועות עוד יותר חדות. בעיקר בכל מה שנוגע לקליעה, לא שאני מצלצל בזה, בריכוז משחק אנחנו פחות רואים את זה. אפרופו קליעה, גינת! הנה, אתה אומר שחקן של יותר מ-40%, לא מפיל אותך. משחקים האחרונים קצת פחות, אבל יודע לקלוע. גם בצד השני נזרוק מבחוץ. מי שלא יצא בזמן מקדים קרינגטון, שיעלה להתקפה, כי הכדור כבר בפנים. יופי של משחק גם לקרינגטון, מוביל את רשימת הגלים של שתי הקבוצות עכשיו, 9. הקבוצות הוסיפו כל אחת עוד שתי שלשות מאז שהתקשתי אתכם על העניין הזה. והסקור שהיה נמוך ומוזר ברבע הראשון. כן, לגמרי סקור לגיטימי לשלוש דקות וחצי לפני מחצית, על סף הגבוה אפילו. בטח אם התווספו פה עוד נקודות. עם האניס, כדור הולך לבני בפינה עם הצלישה, עם הכניסה, ועד דוברת כמעט לוקח לו, זה מגיע למיילס. עבירה שולחת אותו לקו. מי השחקן המצטיין של המשחק? היכנסו לאתר ערוץ הספורט ותוכלו לזכות בפרס. חלומות פארק הים בת ים, 20% בחתימה והיתרה לקראת האכלוס, שיקום ובינוי נדלן. יום פתוח ללימודי הנדסאים בשישה ביוני ברשת מכללות אורט, ההייטק של ההנדסאים. פטישון? לך על הנטר. הנטר, אל תהיה ילד. ו5% מקרב העונשין לאיזיה מיילס, גם כששיחק בהפועל חולון היה כזה, והוא מקטין את ההפרש למינוס 2 בלבד מבחינת הקבוצה שלו. קרינגטון עכשיו מולו, עובר אותו ואז חומק ואז זורק ומחטיא, אבל קריס ג'ונסון שם בשביל להשאיר עוד כדור אדום. דוברת קצר. אניס, הנה מיילס עם השלשה שהוא כל כך אוהב, זה גם מהפינה וגם כשהוא מקבל ככה מיושר, זה צ'ק. המשחק, אתה יודע, כמו שאמרנו קודם, משתחרר לגמרי, וכשאם הוא משוחרר לגמרי, זה כמובן עובד לטובת הפועל תל אביב, שהיא קבוצת התקפה יותר טובה. טיילר אניס, כשהוא מנבט את המשחק, זה שווה בסוף, מה הבא? יתרון תל אביבי. היכנסו למתחם ישראל חזקה, גאווה ישראלית, באתר ערוץ הספורט, ענו על החידה ותוכלו לזכות בפרס. Footlocker, the heart of sneakers. Good taste with a twist. 1664 blanc, the French wheat beer. יש! מי אמר ניצחו? אני! מי שלח? אתה. אם לא תשלח... איך תיקח? קיה EV6 החשמלית.
יצירת מופת, עטורת פרסים. לחסוך בחשבון החשמל? הדלקתם. מצטרפים בקלות לפרטנר פאוור. פשוט נשלם פחות על חשמל. הצטרפו לליגת הכוכבים, משחק הפנטזי החדש של ליגת ווינרסל. מוכנים? היקון אלדן. רכבים החל מ-25,000 שקלים עם 3 שנות אחריות. אלדן. ימים של הכרעות, כך גם מדי לילה. ואנחנו עוברים מהמערב למזרח, למשחק מספר 3, 2-0 לבוסטון, כשהסדרה עוברת לאינדיאנה. אנחנו מראים לכם את אלי ברטון מצד ימין, כי הוא game time decision מבחינת איזושהי פציעה שיש לו. בלעדיו יהיה מאוד קשה לאינדיאנה לחזור לעניינים בסדרה הזאת. בוא נגיד ככה, זה משחק שאם זה הופך ל-3-0 לבוסטון. ב-3-0 כידוע זה הסלע האדום, איש ממנו לא חזר. בדיוק, 2-0 בסדרה הזאת, 2-0 גם בסדרה במערב, אנחנו נדבר על כל זה בהפסקה, וגם נכין אתכם יופי יופי לגמר היורוליג מחר. זה יקרה בעוד 2.5 דקות של כדורסל בארנה הירושלמית, היתרון הוא של התל אביבי, גם אחרי הניסיון הזה לאליוב. הכדור נשאר אדום אצל דוברת. אנס תופס אותו בגב. עבירה. היה מאוד שקוף ניסיון האליופ הזה של דוברת. הבעיה הייתה לא רק שטיוס, אתה יודע, זה לא טיוס של פעם, שאתה תולה לו את הכדור ליד התקרה והוא לוקח אותו, אלא גם שנועם שידר את המהלך. זה שמור רק ללייבלי ולגפורד. נשארה אתמול את המשחק מספר 2, אבל הנה טיוס עם הפאול ומניח. ושוב אנחנו, אתה יודע, חוזרים ואומרים, לקבל שחקן כמו אלכס טיוס כישראלי, לא חשוב באיזה שלב של העונה, רק טוב יכול לצאת מזה. כן, תראה, זו הייתה תגובה בהפועל ירושלים לעניין הנקינס, אבל זה מבחן של מערכת, כשהיא צריכה לעשות חילוף כזה, או להביא שחקן תוך כדי עונה, אז זה להביא את ג'קורי וויליאמס, או להביא את אלכס טיוס, זה אומר שהמערכת תופדת. טיוס ניקה ועונשין, יאללה. רצית להגיד שהיסטורית לא סיפור גדול, אבל היסטוריה לא קובע. בדיוק. אניס מחוץ לקשת, בדרך כלל מדייק, אבל לא הצליח להרים זריקה. אניס למשל, הצליח להעביר מסירה, זה הולך לאלכסנדר, מול טיוס. משאיר את הקטנה הזאת לאניס, על קו הבסיס מתרומם עם יד שמאל, ומניח את הפוטבק ומהון להון. שוויון, 41. ואיפה הסקור של הרבע הראשון ביחס לזה של השני? זה רבע של 25-22. ויש עוד 100 שניות לשחק פה. בלייזר, יופי לטיוס שמשתלט. משתלט, אבל לא יכול לזרוק. ווינטון למר, חייב לזרוק, כי נגמר השעון. מדויק. יפה, פינה לעצמו, עשה לעצמו ספריישן עם ההקפצה הזאת בין הרגליים, הצעד לאחור. ייצר משהו נגד שחקן יותר גבוה ממנו ב-10 סנטים לפחות. ספידי סמיד היה הראשון לקפוץ מהספסל ולהגיד גוד ג'אב בוי. הנה גוד ג'אב. זה אוטומט. זה טיקט. ואם נראה את זה עוד פעם, אתם תראו למי מגיע הקרדיט. זה לקייל אלכסנדר שאפילו לא נגע בכדור. עושה שם חסימה יפה מאוד באמצע. ושוב היתרון עובר בכל התקפה מקבוצה לקבוצה. עכשיו הוא של התל אביבים. אז בואו תסתכלו על המסירה הזאת של תומר גינת לפינה ותראו את קייל אלכסנדר מרים את היד, נועל פה את נועם דוברת, הצ'קה על חשבונו. דסטי אנס, היחידי בדו ספרתי, כל השחקנים שלקחו חלק במשחק הזה עד עכשיו, שלו 11. דיברנו לפני המשחק שדסטי אנס הוא מהשחקנים ש... קשה להגיד למה, אבל הגעתו של דדס, כשאתה מסתכל במספרים, לא עשתה לו טוב, והוא סופר קריטי להפועל תל אביב במבחנים שיהיו לה בהמשך. ישראלי כזה, שחקן ישראלי, שאתה מעלה אותו מהספסל ויכול לתת לך שלשות בשפע, זה לא מצרך כל כך שיש לכולם. 4-4-4-4, זו התוצאה. דקה. איפה מוטי חביב שצריך? ארבע דקה, ארבע וארבע. וואי, כמה ריישים יש פה. זה נשאר כך, אחרי הזריקה השנייה, כי מוטי חביב, עכשיו מתקשרים אליו, וזהו. לא רצינו להרוס. תחזיקו לי את התוצאה, אני תכף מגיע. בדיוק. הנה, אתה רואה? יש ציפור, קוראים לו אוס בלייזר, אבל לייסי, עד שהוא רואה אותו, ההגנה הלבנה מסתדרת. 44 שניות היה גם, דרך אגב. עד השלשה הזאת של ווינטון למר, זהו. הייתה הזדמנות, ברח.
שתי הקבוצות כבר מייצרות 11 שלשות במשותף במחצית. גם זה מספר נאה כשלעצמו, הנה אניס. גינת. הנס. עם החתירה עולה גבוה, והכדור נוזל החוצה. ועכשיו יונתן אלון מסמן, חבר'ה, כדור אחד, ונרד להפסקה בפלוס. האם של שתיים, האם של יותר, רק ההתקפה הזאת תחליט. אם יהיה לי זמן, אומר דדס, תנו לי פסק זמן, זמן לא יהיה לו. כי אנחנו על 5 שניות לסיום ה-24, אולי כן יהיה לו זמן. כי יש פה עבירת תוקף של לייסי על גינת. אוקיי, ידעת דדס משהו שאנחנו לא יודעים. מה אתה אומר? תראה, קצת הוסתרה מאיתנו הפעולה. דבר אחד, אתה יודע, כשראיתי מכה לראש, אתה חושב אולי אפילו בלתי הייתה פה, זה בטוח לא היה. אני חושב ששריקה טובה. בוא נראה את זה שוב. בוא נראה את זה שוב. כן, the ball is on the... where the referees are now. כן, okay, so. נתן לו מרפקיה. תומר. סלי. Everybody must be very high. Dusty. You are same high, same... same way with the ball. Hey, listen. Here is Miles. Here is you. You will start a little lower and... השחקן המצטיין של המשחק. היכנסו לאתר ערוץ הספורט ותוכלו לזכות בפרס. נאוטיקה ניו קולקשן. עכשיו בחנויות ובאתר. נאוטיקה. Inspired by the sea. קיה ספורטאז' מעוצב, בטיחותי ומתקדם הרבה יותר. מגדל. גם בביטוח הרכב יש לנו הצעה מנצחת. מוכנים? היקון אלדן. רכבים החל מ-25,000 שקלים עם 3 שנות אחריות. אלדן. טוב, תדס ידע מה שאנחנו לא יודעים, וזה שיהיה לו עוד כדור אחד, ולכן הוא לקח פסק זמן. והקבוצה שלו יכולה עוד להוביל בעוד 4 שניות ו3 עשיריות, עם דן מנסון, שצריך לזרוק, אז הוא זורק. לא, בתרגיל המלא, זלמנסון היה צריך להעיף את הכדור, הנה דדס, אתה רואה מדגים. זלמנסון היה צריך להעיף את הכדור להנס. רבע גמר הגביע, בשני משחקי הליגה העונה, דווקא הידה של התל אביבית הייתה על העליונה, גם בחוץ וגם בבית. אז יצאנו לדרך עם הרבע השלישי, זמן לעדכונים, נועה פופלינגר, דברי אלינו. מהפועל ירושלים אומרים צריכים להישאר באותו קצב הגנתית. כולם, גם החמישייה שמגיעה אחרי החמישייה הראשונה, גם המחליפים. בהתקפה אנחנו משחקים התקפה נהדרת. מנגד הפועל דבים מדברים על לשחרר את הגארדים בצורה טובה יותר למצבי קליעה, לא להיות נאיבים בהגנה, גם באופנס ריבאונד, גם באחד על אחד. אומר דדס, נתנו להם להיות יותר מדי פנויים. תודה נועה, בינתיים שלשה של גיל בני, שנייה שלו במשחק. וחטיפה של הפועל תל אביב כבר ב5 שניות בתוך המחצית. מעבירת היתרון לתל אביבים, שפותחים עם בני, יחד עם הנס, אניס, מיילס ואלכסנדר. בני מול דוברת, לא מצליח למסור מעליו. דסטי הנס חייב לחשוב על זריקה, כי הזמן הולך ועוזל. אז הנה הוא חודר, ויוצא לו חלש בעצמו. עבירה לא מקבל, ההגנה יורד בהצלתיים, מי יודע משהו. לא מי יודע מה, אבל גיל בני עם ידיים טובות, והוא רוצה אחד על אחד על קרינגטון! אחלה גיל בני. מה, גיל בני חוזר מפציעה ארוכה מאוד, ומזכיר להפועל תל אביב למה התגעגע עליו. היה שותף לחטיפה אחת, ועשה לבד את החטיפה השנייה. כן, ועוד שלושה בתחילת הרבע, השחקן המרכזי של הדקה וחצי הראשונות. דוברת, וויליאמס, כדרור אחד, עם הלוח בחוץ. אלכסנדר לא מצליח להשתלט. נמרוד לוי דווקא כן, אולי הסל הזה יכניס את נמרוד לוי לעניינים אחרי מחצית ראשונה. דרדלה. הפסקתי כבר לספור את מספר הפעמים שהיתרון עבר מקבוצה לקבוצה. הוא יכול לעבור שוב מקבוצה לקבוצה, הנה זה מה שקורה. כי הגנות גדולות אנחנו לא רואים, סלים למחביר גם וגם. קורנליוס לא מצליח ליישר את היד בזווית הנכונה ללוח. פועל תל אביב בפלוס 3 עם כדור ביד. אלכסנדר מרים את השלשה חזק מדי.
קריטון עם דוברת יחד עם קורנליוס לוי וויליאמס. זו החמישה של יונתן אלון. רוצה לראות נקודות עכשיו. אולי עם לוי. אולי עם דוברת. עכשיו לוי מקבל כדור על שחקן שנמוך ממנו בראש. משאיר לוויליאמס קטנה. אין מצב שאין פה שלוש שניות. זה גם מה שדדס אמר, בכל מקרה הוא מרוצה עכשיו מאיזושהי התקפת מעבר שיכולה להסתיים עם נקודות של מיילס, כן! הפתיחה של הרבע הזה היא פתיחה תל אביבית, היא פתיחה של 8-0. יש לפעמים מהלך אחד שמסמן כיוון, וזה החטיפה של הפועל תל אביב, 3-4 שניות בתוך המחצית הזאת. נכנסים, בני שם באניס. בדאבלטים על הכדור, חטיפה, הפועל תל אביב שדרה. אנחנו מתכוונים לקחת העסק לידיים שלנו. הריצה היא 8-0, תוצאת הרבע היא 10-2. הפועל תל אביב. היכנסו למתחם ישראל חזקה, גאווה ישראלית, באתר ערוץ הספורט, ענו על החידה ותוכלו לזכות בפרס. לחיות בתל אביב כמו שתמיד חלמתם. מגוון פרויקטים במחירי פריסייל, אנשי העיר. גולדסטאר במהדורה מיוחדת. גיבורים אמיתיים. חפשו עכשיו על המדפים. MG4 Excitement. MG4 Made for Drivers. רוצים 10 מקוינס מתנה? מורידים את האפ, מאשרים קבלת תוכן שיווקי, ומחר בערב הכסף אצלכם. Columbia OmniMax Fusion Performance. Maximum energy, maximum comfort. Columbia. Find your edge. סדרת הגילוח והטיפוח לגבר החדשה של Edge. מואשרת בלחות וויטמינים. Edge. תסתכלו על זה, רק נפתחה המחצית. כבר הפועל תל אביב חוטפת כדור, ובסיומו של מהלך זה מסתיים בשלשה של גיל בני, והפועל תל אביב מסמנת למה היא מתכוונת במחצית הזו. אנחנו מברכים לשלום את צופי חמש ספורט ומתחברים אלינו עם מומנטום תל אביבי עד החסימה הזאת של ג'יקול וויליאמס, כי תוצאת הרבע השלישי היא 10-2 ללבנים, וזה 54-48 לקבוצה של דדס על זאת של יונתן אלון. נועה, אנחנו איתך לעדכון. הם הורגים אותנו, אומר יונתן אלון, פעם זה עליה, פעם זה השלושות הפנויות, אתם רוצים להרביץ, אתם רוצים להתעורר, כי זה הכל האגרסיביות, אנחנו נופלים בזה, אומר יונתן אלון, אני רוצה שתתעוררו, ושוב אומר, מי שלא רוצה להיות על הפרקט שיגיד, והוא יצא. זה כמו אסיפת קיבוץ. מי שלא רוצה, שרק יגיד, ירים את ידו. גיל בני, עם שתי שלשות היום, גם למה את זה שתי שלשות, השלישית שלו לא נכנסת, מגיעה האחרונה, אלכסנדר. יש משהו קצת יותר מחויב, ראינו את החסימה מקודם של וויליאמס, ועכשיו פעולה טובה בהגנה מפסק הזמן של יונתן אלון, אבל צריך לבחוק פה שש הפרש מבחינתו. בואו נראה איך עושים את זה. תכף ניתן לכם מספר מדויק של צופים ביציעים, למרות השעה המאוחרת התכנסו פה כמה וכמה אלפים טובים של אוהדים. ומי לא מרוויח את הכדור להפועל תל אביב למרות שלא יקבל חטיפה? גיל בני. גיל בני עולה, ככה שר הקהל שלו. עונה שלישית בקבוצה הזאת הופך כבר לסוג של סמל כזה. והפועל תל אביב עם החדירה נחסם על ידי למר, וזה ג'אמבול והחץ תל אביבי. באמת. מקבל גם את הדקות של בר תימור, צריך להגיד, גיל בני. גם, אני צריך להירגע, אתה יודע, אתה צריך שלב בין באמת האגרסיביות והתזזיתיות הנהדרת של גיל בני בהגנה, לבין זה שהוא בהתקפה. צריך להסתכל ולמצוא שחקנים אחרים, לא להיכנס לשחקן שגבוה מנור בראש. ארבע עשרה חדש להפועל תל אביב. דסטי אנס. מיילס. זייביר מנפורד. מעדיף מסירה לשחקן הנכון. איזה יופי. לימוד לוי הולך לשלם את המחיר על השלשה הזאת.
16 נקודות לאלזה המייל, יש לו כבר 4 שלשות מ-7 ניסיונות, ופתאום זה 9 הפרש להפועל תל אביב, וכשוב גיל בני מעורב פה, ואומר לדדס, לך למוניטור, אני רוצה צ'אלנג' ודדס הולך איתו, כי בני משוכנע. כן, וכי דדס שהוא, אתה יודע, מרגיש את השחקנים שלו, רוצה לשדר להם שהוא מאמין להם והולך איתם. צ'אלנג' של סטפן, השריקה במגרש כדור ירושלים. אפשר לקבל? טאוט האחרון. ראיתי? הוא אומר שנגע ל-11 אדום ללמר ברגל בסוף. פה אני לא רואה, יש לי עוד זווית. מה? מה אתה רואה? רגע. לא רואה. רגע, לאט, לאט. היה טוב, היד לבנה, ועכשיו רגע, אתה רואה? מה? רגע. רגע, יד לבנה של שבע על הכדור, ואחרי זה נראה... אבל אתה לא רואה את... אני לא רואה רגל. אתה רואה את זה לבנה. אני לא רואה את הרגל אחרי זה. רגל... אני לא יכול לדעת גם זה רגל לבן אולי. אולי זה לרגל לבן גם, אני לא רואה מפה. אין לי, אין לי כלי רבי, יש עוד זווית. יש עוד זווית. אין זווית. רגע, בוא נראה מפה. רגע, תן לי לראות מפה. שמה, שהוא משנה את הכדור מ-11 אדום? קיצור, קונקלוסיב לא יהיה פה. נראה אם הוא משנה את הכדור, רגע. תגל, אופה, ראית משהו שינה כדור, יהיה רגל ימנית. אז אני הופך. כן, וואלה. אוקיי, תראה. דדס מבסוט. אומר, לקחתי את זה רק בשביל השחקן שלי והרווחתי כדור. תראה מה זה. איך אני? קשה היה לראות. מצד שני, היה פה... הכדור באמת שינה איזושהי זווית. כן, קיבל איזה... ולא מיד לבנה. ולכן הכדור הוא תל אביבי ומגיע לגיל בני גם להרוויח את הצ'אלנג' וגם לקבל עוד דקות על הפרקט מסטפנוס דדס. אנס, מעדיף דווקא את מיילס. מנפורד תעסק בלחלק סוכריות היום ופחות לזרוק. זאביר מנפורד על 3 נקודות בלבד, כולם הגיעו מקו העונשין, אבל הוא לקח רק 2 זריקות. ואני חושב, אם אני דדס, אני לא מרוצה מהאספקט הזה. פחות מהאספקט קלטי, לא קלטי, תזרוק. סקורר כמו מנפורד, אם הוא לוקח רק 2 זריקות, זה גם איזה סימן, אפרופו מה שדיברנו קודם, שהוא לא מבסוט מהחיים. הנה, גם עכשיו הוא מוציא מסירה, שמגיע לבני, שמגיע למייז, ועוד שלשה. בחוץ. 4-8, 50% על הכיפק למיילס. מי עושה נקודות בהפועל ירושלים? בינתיים הם על 2 בלבד ב-5 דקות. אולי לייסי, אולי ברינטון למער, אבל הוא קודם צריך להחזיק את הכדור לפני שהוא זורק. כן עובר את גיל בני. לייסי! חוץ, ריבאונד, מגיע לבני, ועכשיו זה 2-1. מנפורד, מנפורד, בקטנה. גם זו דרך להיכנס לעניינים. כל משחק שבו ספידי סמית לא משחק, הסוכן של ספידי סמית צריך לשלוח לירושלים. תראו איך אתם נראים בלעדיי. חמש עשרה, שתיים, זו תוצאת הרבע. זה משתנה עכשיו. אולי יפה שקורנליוס. עושה את שופון וויליאמס לשתיים קלות, תרפי החילוף כפול את יונתן אלון. טוסנו וטיוס ייכנסו בינתיים, בני. מנפורד. עבר על אלכסנדר. בסך הכל שנייה ברבע הזה, לשתי הקבוצות גם יחד, שהפועל תל אביב עוד לא ביצע אפילו אחד. מי שנראה כאילו יונתן אלון חוסך מאוד בדקות שלו זה קריס ג'ונסון. שמענו לפני המשחק מנועה שיש לו איזה פציעה, שקריס ג'ונסון בפציעה זה כמו קריס ג'ונסון והפינה, כן? יש שניים שהולכים ביחד, אבל כנראה שיונתן סופר גם את הדקות האלה. מנפורד לא הרגיש את זוסמן על הגב, וזוס מדביק לו אחת, בינתיים למר בצד השני, מרים שלשה בעצמו, מטויק, שתיים. בפעם השנייה כמו שהוא הולך על הגב, לא? כן, כן. פסק הזמן הוא שלנו? שלנו. זה אפילו לא דורך על הקו, זה רגל שלמה בפנים.
היורוליג. ערוץ הספורט מזמין אתכם למשחק הכדורסל הכי גדול באירופה. לפנתיאון. אלופת אירופה. מועדון הפאר היווני. גמר היורוליג. מחר בתשע. שידור ישיר. ערוץ הספורט של ישראל. משדרים דרמה. מי השחקן המצטיין של המשחק? היכנסו לאתר ערוץ הספורט ותוכלו לזכות בפרס. לחיות בתל אביב כמו שתמיד חלמתם. מגוון פרויקטים במחירי פריסל. אנשי העיר. מוכנים? היקון, אלדן. רכבים החל מ-25,000 שקלים עם 3 שנות אחריות. אלדן. The original wheat beer. For almost 1,000 years. וויין שטפן. קבלו את השילוב המושלם. חדש. פיוסטי זירו בטעם פירות יער ננה. ברטימור על אזרחי הוא אחד מ-3,348 באי ההיכל. אה, זה נחשב, שחקן שלא משחק נחשב צופה? נחשב צופה, בוודאי. זאת אומרת, הוא עושה משהו אחר חוץ מי? לא, זה מה שהוא עושה, אתה יודע. מה הוא נחשב? נועה ספרה אותם אחד-אחד, והוא בפנים. זהו. מה שנועה אומרת, קדוש. פחות מ-4 דקות לסיום הרבע השלישי בסימן תל אביבי מכל כיוון. ריבאונד התקפה, אלכסנדר בני פנוי לשלשה, לא מרים אותה. היה צריך ללקט את הכדור מהרצפה, עכשיו זה סוף שעון. תכף נהיה עם נועה לעדכון, יש עוד 4 שניות למנפורד לקבל החלטה, עוד 3 שניות, 2 שניות. זה יהיה קצת מאוחר. בכל מקרה הכדור הזה בחוץ. נועה, אנחנו איתך. אז נזכיר למי שהצטרף מאוחר ולא שמע את הפריגים שלנו, ברטימור ביקש לנוח היום מהמאמן שלו, אומר לו דדס, כנראה אני מתחשב, עד פה כמו שאתם רואים הוא מתחשב, ולכן אנחנו לא רואים את הגארד הישראלי על הפרקט. דדס מדבר עם השחקנים שלו על משחק מהיר, ספייסינג בהתקפה, משחק דרך הצבע לקלעים מבחוץ. כן, קלעים זו מילה יפה, אלכסנדר הוא לא כזה, לא ממרחק, גם לא היום, 0-3 מחוץ לקשת. בואי לירושלים, אחרי פתיחת רבע קטסטרופה בלשון המעטה, יכולה משוב לעניינים עד שהרבע הזה יסתיים, בטח אם למר ידייק, אבל מנפורד חוסם והעבירה היא של למר. נכון, נכון, שריקה נכונה. אתה רואה, אין בהתקפות סמפול ירושלים, קודם כל אין יוצר בכלל על המגרש, לייסי הוא שחקן, אתה יודע, יש רכזים שהם מניעים את הכדור מצד לצד, הוא בהחלט יכול לקלוע, הוא לא, הוא מתקשה מאוד לעבור את השחקן שלו בכדרור, ובזה להתחיל לייצר את הצורך של ההגנה לחפות על חורים. וגיל בני לעומת זאת, הוא רכז. אין יוצר ואין בא. או משהו כזה, 9 הפרש, הפועל תל אביב. 2:30 לסיום הרבע השלישי. פועל ירושלים פתחה את הרבע הזה עם 46 נקודות, ועד השלשה הזאת הייתה על 6. אבל למר פה ולמר מוריד את ההפרש ל-6. שתי דקות וקצת לסיום הרבע הזה. דסטיאנס, צלמנסון בתוך הצבע, עכשיו טיוס כבר נדבק אליו. דרטקיס ג'ונסון הוא על הספסל פה, כן? והוא שומר מהספסל. הוא נמצא לידינו מצד ימין, עם הידיים לצדדים, הוא מסמן איך לשמור. הבעיה שמהספסל הוא השומר הכי טוב של ירושלים. זאת הבעיה שלה. איי, איי, איי. מיילס. פני, סוף שעון! זה לא קורה, מה שכן קורה זה זוסמן, 1-4. עבירה של מנפורד, עבירה ראשונה של הפועל תל אביב ברבע הזה, והקהל המקומי מגיב בהתאם. מביע את דעתו, כן. לא שתגיד לירושלים יש 3, זאת אומרת, פשוט לא כך שמרו, אז לא כך עשו פאולים. זה גם נכון. שש עשרה שניות על שעון ה-24.
מקבל לקבל את הכדור באדום. זוסמן בפינה. לוקח את מנפורד, אבל נתקל בזלמנסון. עבירה של מנפורד. אוקיי. גם זה קומוניקציה בהגנה. האם זלמנסון בא, והוא בא מצוין כדי לסגור את נתיב החדירה של זוסמן, מנפורד צריך לראות את זה, לקלוט את זה, לא לשלוח יד מיותר. ג'ונסון. לייסי לא ראה את זלמנסון שלוח עכשיו אחד על זוסמן ואומר אם אני מטביע אף אחד לא מוריד אותי מהטבעת. גול הגנה מצוינת על הגרדים של הפועל ירושלים. זוסמן, קריס ג'ונסון מהפינה, אוטומט. הוא הולך עם הפינה, הביתה, איך זה הולך? הוא הורס אותה ושם אותה על הגב, הביתה למשחקים. אתה לא יודע אם אתה זוכר, אבל כש... פרקו את הבוסטון גארדן, לקחו את הפרקט. נכון, חילקו לריבועים. חילקו לריבועים, מכרו את זה... הוא לוקח את הפינה. אבל הוא לא לוקח ממרוביליה של 10 סנטים על 10 סנטים. לא, לא. כך מטר על מטר. ואגב, זה הפינה בצד הזה והפינה בצד ההוא. יש, כן. איזה שחקן. וזה רק 5, היה כבר דו ספרתי נאה לטובת הלבנים, ויש עוד דקה על הרבע הזה להסתיים עם טעם קצת יותר מתוק מאיך שהוא התחיל מבחינת האדומים. אנס. קרוס אובר. בחוץ. לא, טיפה מגזים אנס. זה שיש לו משחק לא רע זה טוב, אבל... מי כמו בני ירוץ, ייתן פאול שזה רק השני, אבל כמו שאמרת, אם ירושלים תקלקל מעשיה בתמונה, היו לה גם שתי התקפות וגם אפשרות לרדת בנזק מזערי מהרבע הלא טוב שלו. זוסמן, ירושלים יש 2-for-1, בואו נראה מה היא עושה עם זה. קודם כל היא מוצאת את קורנליוס חופשי ל3, זה חזק מדי. הניס על הריבאונד, היה לרגע ציפור. שעונה לשם גינת תומר, אבל זה כבר נגמר. הניס, מול ג'ונסון מעדיף את גינת, הולף על פני זוסמן, ששולח אותו לקו. לא, כן. מי השחקן המצטיין של המשחק? היכנסו לאתר ערוץ הספורט ותוכלו לזכות בפרס. טימברלנד ניו קולקשן, עכשיו בחנויות ובאתר. טימברלנד, הדור החדש של X2, בקרסאות בנזין או חשמלי מלא. עכשיו בישראל. מבוח? לך להנטר. הנטר, אל תהיה ילד. זה נראה שהוא מוציא כרטיס? קשבק פלוס של ישראכרט, שמחזיר עד 4,800 שקלים בשנה. ישראכרט. אחת משתיים גינן, שניות אחרונות של רבע. הוריד שעון, דוברת, מול זלמנסון. 6 שניות. 4 שניות. סוחט עבירה, ואני חושב שהוא היה צריך לדעת. בדיוק. להתקיף קודם. היה צריך לתקוף יותר מוקדם. שלוש שניות, פסיק שתיים. אז קרינגטון פנוי! מדי אולי. לא, תל אביב נרדמה. הגארדים של היריבה בעיקר, אני רוצה יותר מושן, יותר תזוזה בהתקפה, ובחירת זריקות טובה יותר, מבקש המאמן הירושלמי. תודה, תודה. דוברת, עם זוסמן, עם וויליאמס, עם קרינגטון ועם ג'ונסון. בסוף שעון, שוב דוברת מול זלמנסון. סיידסטפ בשביל להרים שלשה קצרה, ריבאונד אדום, ריבאונד לבן. כשיש לדוברת, שחקן כמו זלמנסון, המטרה שלו צריכה להיות לתקוף אותו וללכת לסל, לא לנסות לקלוע מעליו.
זה דוקרט חוזר מפציעה ארוכה, הרבה הסברים יש. זה דבר שצריך להחדיר לו לראש. עוד מסירה של זלמנסון שמגיעה מהאמצע לפינה, קצר. הריבאונד הוא אדום, וויליאמס. עם זוס. עושה יובל, נתן את זה לקריקטון דרך דוברת. חפשים את קריס ג'ונסון. אנס לא מספיק חזק בשביל להתמודד עם הפיזיות הרבה של קריס. זה הבא. שש הפרש הפועל תל אביב. ואם אמרנו שהרבע הראשון היה עם סקור נמוך והשני עם סקור גבוה, השלישי היה נמוך. ולאן התפתח הרביעי? זהו קריקטון. דוברת שם את אנס על הגב. מעשה היה לוקה דונצ'יץ', רק הסיומת קצת אחרת. טיילר אניס, זלמנסון, על קריס ג'ונסון. שמע, חומה בצורה של איש אחד. בצד השני, נועם דוברת, בקלות. איזה קריס ג'ונסון זה. גם לא נתן לו שום דבר במה שנוגע לביקור, וגם, אתה יודע, היה מספיק מקום לג'קורי וויליאמס כדי לבוא ולחזור. ארבע הפרש מבעד, הפועל תל אביב. ורק. שלישית של דוברת. טיילר אניס, אתה יודע, היה לו רבע ראשון לא רע, דיברנו על זה, ואז כשהוא חוזר, אנחנו כמעט לא שמים לב שהוא נמצא על המגרש. זה גם מה שקרה בדרבי התל אביבי. עכשיו, אני לא רוצה לעשות מזה יותר מדי, ואניס הוא שחקן מנוסה, אבל הפועל תל אביב, אם הוא הולך להיות איש של קבע בה, צריך ממנו 40 דקות טובות. תומר גינת, במשחק מהיותר אנמים שאני זוכר בקריירה שלו, איזה כדור שחקן. איכשהו הכדור עובר בסופו של דבר לזלמנסון, ואנחנו מסתכלים על האסיסטים של עידן. שניים בסך הכל, מרגיש כמו כפול לפחות. כדור אצל זוסמן. וויליאמס מתחת לסל, זה קל שם, ואיזו עבירה שטותית של אניס. או שאתה מפוצץ אותו למטה, או שאתה עוזב. אני מציע אותו לעזוב, למרות שלכאורה אשלח אותו לקו. הוא כל כך חזק, ג'קורי וויליאמס, שהוא מקבל את הכדור פה, שום דבר שאניס יכול לעשות. ובטח לא הדרדלה, אם לצטט אותך שהוא נותן, זה לא מה שיעצור אותו. שתי דקות וקצת בתוך הרבע האחרון. ועכשיו למחזה הנאה ביותר בליגת העל. כן. רוצים לדבר על אחוזים? בוא ניתן לו קודם לזרוק. ולקלוע. שמע, זה יותר שטוח, זה היה יותר קרוב לעבור מתחת לטבעת מאשר מעל. זה מין טריק כזה. הלו, 53 אחוזים מקו העונשין. יש גרועים ממנו. ברוב הפעמים שהוא הולך לקו קולע. הנה גינת. יופי של ענת כדור, אולי אחת מיותרת, אולי אחת עוד יותר מיותרת. ככה זה כשיש לך ציפור אחת ביד ואתה רוצה שלשה על העץ. לא תמיד, אבל לפעמים. קריקטון, שוב דוברת. דברה של גינת, תומר גינת. מה הוא מייצר במשחק הזה? 6.4 ריבאונדים ו3 אסיסטים ב-18 דקות. דיברנו בפתיחת המשחק שתקופת נדס היא קצת אנמית מבחינת תומר גינת. אבל מי מנצח במצ'אפ שלו, אפרופו מה שדיברנו בתחילת המשחק, הוא או זוסמן? ככה וככה. ככה. לדעתי, לא, עד עכשיו יובל באיזה חצי אף. אבל לא משהו משמעותי. חצי הימני או שמאלי? אהב. אהב. זוסמן, אימא, דיברנו עליו, מאבד כדור. ננפורד משחרר את זה לאניס, יש לו תגינת באלכסון, מקבל תומר. מול שחקן נמוך ממנו, שמעדיף, נסה להפריע לו, זה יוצא לזלמנסון, לשלוש. אבל הוא מעדיף את הפוסט-אפ. העבירה on the floor. אוקיי. שישים ושש, 63, הקצב של הרבע השני הלך ונעלם לו, חזרנו לרבע, לקצב של הרבע הראשון.
שבו כל סל קשה, וזה עוד מסירה לקריס ג'ונסון, לא הבנתי למה. קרינגטון מחכה לטריילר עם אחד מהם, זה זוסמן, עוצר, מרים, מחתי, ג'ונסון משאיר את הכדור עוד חי. הקהל הירושלמי עכשיו מתעורר, הוא רוצה נקודות. קרינגטון, כיסחו אותו פעמיים, ריבאונד התקפה נוסף, מגיע לג'ונסון, מגיע לזוסמן, מגיע לוויליאמס! ככה נועצים כדור בתוך טבעת, ככה, בכל הלב. וככה משחקים גבוהים, קריס ג'ונסון וויליאמס שומרים את הכדור חי פעמיים, אחר כך האוקי אסיסט של קריס ג'ונסון. הגבוהים של ירושלים שולטים בדקות האחרונות. נזכיר, אוקי אסיסט זה המסירה לזה שמסר את האסיסט. שם לחלש הלש! חזק מדי, ג'ונסון מנקה הכל. הזדמנות לירושלים לשוב ולהוביל, זה לא קרה בזמן, אולי יובל זוסמן עם יורו סטפ, עם ג'ונסון על הריבאונד. רב עם וויליאמס. שמע. הנה קרינגטון, זה סוף שעון כבר. זה שש לזרוק. זה קריס ג'ונסון מהפינה. בחוץ, ריבאונד. ריבאונד הפועל תל אביב, עדיין עם הראש מעל המים, בקטנה. אבל מובילה מנפורד גינת עכשיו דסטיאנס משאיר לגינת כדור אחורי המימון דדס קריס ג'ונסון אומר אני מודה נגעתי אחרון דדס צריך את כן פסק זמן שחקן האמת הוא רוצה דדס רוצה את צריך את גיל בני על המגרש אניס לא מרכז לו את המשחק טיימאוט שלנו, צמוד פה, כיף לנו, אין תמונות. כולנו, אז אני עכשיו מה שאנחנו הולכים לעשות זה לראות את השיתוף פעולה בין אבא לבן. בסדר? אז בואו נתחיל מכאן, יש לכם 30 שניות לצבור כמה שיותר. אבא איציק, תה לדרך. קדימה, קדימה, קדימה. שעון מוכן, זה התחלנו. קדימה, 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 לשלוש. לשלוש פעם אחת, ואז מאיפה שבא לכם. אבא איציק, יפה מאוד, קדימה, אילון, לא לוותר, קדימה, קדימה, יש לנו מאה? היכנסו למתחם ישראל חזקה, גאווה ישראלית, באתר ערוץ הספורט, ענו על החידה ותוכלו לזכות בפרס. רק בילומי, אם לא טיפלו בבקשה שלכם, יש לכם סיירת מנכ״ל. זה נוח. הטבלה לא משקרת, אלפסין שמפו קפאין לשיער דליל, מספר אחת בגרמניה. שלחתי 3-1. אז שלחתי 3-1. אם לא תשלח... איך תיקח? אולי יש לכם ביטוח בריאות משלים שבן, אבל אין לכם בהראל. יש לך. קיה סלטוס, SUV משפחתי בעיצוב מודרני, אבזור עשיר ומערכות בטיחות מתקדמות. סמסונג, מותג הטלוויזיות מספר אחת בעולם כבר 18 שנה ברציפות. משען, מנצחים בעולם הדיור המוגן. זה משען. גם יש משחק תמוד בארנה, אם יהיה משחק תמוד גם באובר ארנה בברלין, שם פנאתינייקוס תברק מול ריאל מדריד, ולהפך, על תואר אלופת אירופה. יהיה לנו אחת, או ישנה, או חדשה. בסיום, לפחות 40 דקות של כדורסל, כל זה מחר. סוף שעון לאקזביר מנפורד, בשביל להוציא זריקה, לא מוציא כלום. וקריס ג'ונסון אומר לזלמנסון, שלי. בדיוק. 7-2, תוצאת הרבע הזה. 2, להפועל תל אביב בחמש דקות, זה בדיוק מה שעשתה הפועל ירושלים בתחילת הרבע השלישי. תפכו להן היוצרות, תותיים, קריס ג'ונסון, לפלוטר, עם הלוח! איזה יופי. והוא מחזיר את היתרון, ירושלימה. בסוף נסתכל על קריס ג'ונסון, נראה 7 נקודות, 6 ריבאונדים. אבל ששווים כל כך הרבה יותר. אניס רוצה להחזיר בסיום הפוזשן הזה את היתרון לתל אביב. זלמנסון חוסם מתגלגל, אניס תקוע, אבל בכל זאת מוצא את זלי וקריס ג'ונסון. הפעמים אמרתי קריס ג'ונסון בדקות האחרונות. 6 פעמים בכל פוזשן. אחראי על החטיפה, אם יהיו פה נקודות באדום, יהיה פה פסק זמן. לייסי מבקש ומקבל את הפיק אנד רול מטיוס, קריס ג'ונסון שם. אבל סגר לו יפה, אניס את ה... כן, מה זה אני עושה? מה הוא עושה? למה הוא חושב שהוא... שניים מול אחד, זה מסתיים. לא רוצה להגיד דברים מי.
וזה 69-66, ירושלים, מה הפך? אמרתי קודם ואני חוזר ואומר, דדה שחט גיל בני, טיילר אניס לא מרכז את המשחק שלו בכלל. זוסמן, זה לא חטיפה, פשוט מסרו לו, וכאן מבצע את השתיים על אחד, מושלם. ספשייל מלך הערוץ לקראת גמר ליגת האלופות, שבסופו רק קפטן אחד יניף את הגביע עם האוזניים הגדולות, ואצלנו רק מתמודד אחד יניף את הפרס השווה במיוחד הזה, מתנת. מה זה? זה ריק לגמרי. יניף קופונים של רמי לב. מי השחקן המצטיין של המשחק? היכנסו לאתר ערוץ הספורט ותוכלו לזכות בפרס. תכניס את זה טוב טוב לראש. עם מינוקסי 5, אתה חזק מול הגנטיקה. עכשיו בסופר פארם, פורמולות להגנה גבוהה מהשמש של לייף. לייף, הכי משתלם בסופר פארם. פיקדון לשנה בריבית 5% פלוס תיק השקעות מנוהל, זה יוניק פלוס. חפשו, הבינלאומי יוניק. מה משותף למשחק טוב ובצר טוב? הום סנטר, הבית שלכם, הפתרון שלנו. היי, מעניין לנו כאן בארנה, פה זה של אחד מבטיל בין הקבוצות, ופופלינגר אחת מדווחת על שתיהן, אנחנו איתך פופי. אז קודם כל דדס צורח על זלמנסון, על המהלך האחרון, לא עוזב אותו ממש במשך מספר רגעים. כל אחד עושה מה שהוא לא יודע לעשות, צורח דדס על השחקנים כולם, לעמדות, מוביל כדור, מוביל כדור, קלה, קולע, וזהו, בואו ננסה לשחק כדורסל בדקות שנותרו. מיד המוביל כדור שלו קולע, או זורק יותר נכון. ומי שמנזיל זהו קורנליוס בצד השני, עם פינגרול, עם שוטר סטאץ', תקראו לזה איך שאתם רוצים, 3-3-3. זה מה שנשאר לסיום, 5 הפרש. ירושלים, זוכר את ה-15-2 של הפועל תל אביב ברבע השלישי? אז 13-2 עכשיו, הפוך. עד המהלך הנהדר הזה. אניס קורא את זה יפה, וגינת. בחימום לא היה לו לאב כל כך פנוי. היה ונשאר צמוד העסק, רק 3 הפרש לירושלים עם כדור ביד. נכנסים ל-3 דקות אחרונות. הנה זוסמן. אניס עכשיו. הולכים לג'ונסון בתוך הצבע, מוציא את זה לקורנליוס. עם הטייה, עם הסטפק, עם המסירה ללייסי. והשערה לטיירוס. את זה טיירוס לא שכח לעשות. כן, אבל אתה רואה שהכדור מקבל אנרגיה בהתקפה של ירושלים. נע אף מיד ליד, ואז עוד מסירה, עוד מסירה. בסוף ימצאו מישהו חופשי. אניס עכשיו, אנס היה פנוי, אבל אניס מאחר במסירה, ועדיף לידו בקרוב את גינת. תקוע מול קורנליוס. סוף שעון, טיילר אניס, גינת חייב לזרוק, השעון נגמר, אז הוא מעיף, בשום מקום. רצה לזחות עבירה ולא מקבל, אבל אם דדס לא מתרעם, אז אולי לא הייתה באמת. דדס מתרעם, אבל השחקנים שלו, לא השופטים. בדיוק. שתי דקות ורבע, זה מה שנשאר לסיום. מומנטום, לגמרי ירושלמי, ג'ונסון עכשיו. זה הולך ללייסי, מיסמאץ' עם טיוס על דסטי אנס, וזה משאיר את לייסי חופשי לגמרי לשלשה. והרבע הזה נצבע לו באדום בוהק. אבל זו טעות של, לא שמתי לב, אולי תומר גינת מי שבא לעזור שם. מה יש לעזור על אלכס טיוס כל כך רחוק מהסל? תסתכלו על זה, הכדור לטיוס, למה גינת צריך לבוא לעזור עליו ולהשאיר שם את לייסי חופשי לגמרי? הוא צריך לקבל אסיסט על השלשה הזאת, תומס. לא עוזרים מצד חזק, ילדו אותנו. לא רק זה, אלכס טיוס, מה הוא יקפיד שם? מה הוא יעשה? מקסימום יקפיץ את הכדור על הרגל של עצמו. ועוד ביד שמאל. איך אתה יוצא את המגע? אתה הולך עליו, אתה הולך מה לעשות עם ב-24. בול עשרה השבוע. יפה הסביר מנהים עכשיו לגינת, למה הוא לא קיבל 3 זריקות על הפעולה מקודם. אתה הולך על המגע ולא הפוך, לא תקבל כלום. אהבתי. זאביר מנפורד. אניס, לגינת, מול זוסמן זה לא פשוט. ולעבור את קורנליוס, זה גם לא פשוט במסירה. יונתן אלון מריח את החולשה בניהול המשחק של הפועל תל אביב, עבר לאזורית, והפועל תל אביב התבלטלה לגמרי. איבוד כדור? בואו נסתכל על האיבודים במשחק הזה, לא מעט משותפות, משותפים, 29, מתחלקים כמעט שווה בשווה.
והנה אנס יוצא ובני נכנס, לדעתך מאוחר מדי. לא מאוחר מדי, מאוחר מאוד. בוא נראה. כן, 8 הפרש אפשר למחוק ב-80 שניות, אבל צריך להיות מדויקים עכשיו מבחינת הפועל תל אביב. שלשה של מיילס התקבל בברכה. גם פעולה טובה של מנפורד כמו זאת. זייבייר נועץ. לא, רק להזכירנו שאם הוא לא זרק עד עכשיו, זה לא כי הוא לא יודע לזרוק, אולי לא היה לו חשק. בדיוק. בשקט הוא בדאבל פיגרס, כן? יש לו 10 נקודות, אבל זרק בסך הכל 6 פעמים כל המשחק. מוריד את ההפרש ל-5, זו השורה התחתונה, וגיל בני מציג עכשיו מקורנליוס. שמרים את הזריקה, קורנליוס! פסק זמן של דדס, כי הדרך חזרה למשחק הזה התארכה לה עכשיו. וזה כל כך חשוב להפועל ירושלים, מעבר לזריקה הזאת או למשחק הזה. או קורנליוס שהיא צריכה אותו כשומר גארדים הכי טוב שיש לה, אם הוא גם יתחיל ליחזור לקלוע, זה בונוס גדול. We lost the game because you decided to do how I want. I tell you, left the shoot, you score immediately. Hey, I don't have other timeout. If we score, we play the fresh that we did the other game. I just want, hey, Tommy, if we score or they have some timeout, I don't care. We got a trap, full court, 5 players under the half court. Try to drop on the back top. Okay. מיד אחרינו, בעוד פחות מדקה של כדורסל, מהדורת חדשות הספורט, ערב טוב, שבוע טוב, רותם ישראל. הלילה אצלנו במהדורת השבת, 3 משחקים שנעלו את עונת 2023-24 בליגת העל, 4 משחקי גמר גביע בכדורגל באירופה, ולוקה דונצ'יץ' אחד עם סל ניצחון לפנתיאון. אנחנו מתחילים מיד בסיום המשחק אצלכם. נהיה עם הפנתיאון הזה ועם אחרים. לא לפני שהמשחק בארנה יסתיים. איך הוא יסתיים? זאת נדע עוד 55 שניות. 8 הפרש ירושלים. פועל תהיה צריכה קצת לרוץ עכשיו, קצת לקצר התקפות. אז בני חודר, ובני תקוע, וגינת מעדיף מסירה לספסל הירושלמי ולא לאף אחד אחר. הגנה כמו שהפועל ירושלים יודעת לתת. צופפה את הצבע, לא נתנה שום חדירה. והובילה לטעות. 21-7, תוצאת הרבע האחרון, ובכלל ירושלים עושה ירושלים בחצי השני מבחינת הגנה, וזה להחזיק את הקבוצה האורחת על 27 נקודות ב-19 דקות וחצי. החזיקה את התל אביבית השנייה על 26 בגמר הגביע, מזכיר לך. בדיוק. משימה טיפה יותר קשה. סטפנוס דדס עם מבט נוגה לשעון, נריח את הפסדו השני כמאמן הפועל תל אביב, כשלוי נועץ את המסמר האחרון. מי היה מאמין לפני כמה דקות שהפועל ירושלים עוד יכולה לצאת את המשחק הזה בדאבל פיגרס? וזה מה שיקרה בדיוק בעוד 10 שניות, כבר לא יזרקו פה, שני המאמנים לוחצים ידיים. אני חושב שהמשחק הזה עושה לנו חשק לעוד, חשק לאולי סדרה פוטנציאלית ביניהם, זה יכולה לקרות רק בגמר. בסייפה של המשחק הזה, אנחנו ניקח את הפציעה של בריין אנגולה, כמובן, כדבר מרכזי.